אלוהים שוכן במקום שאדם אינו יכול להגיע אליו. פותח סוגריים מרובעים תימותאוס, 6 ו-16 דקות סוגר סוגריים מרובעות. פותח סוגריים מרובעים איוב 9 ו-11 דקות סוגר סוגריים מרובעות. פותח סוגריים מרובעים איוב 23.3 סוגר סוגריים מרובעות. פותח סוגריים מרובעים שמות 33-20 סוגר סוגריים מרובעות. פותח סוגריים מרובעים יוחנן א'.18 סוגר סוגריים מרובעות. פותח סוגריים מרובעים עברים יה.27 סוגר סוגריים מרובעות. הוא שוכן בגן עדן חלקי השמיים השלישיים. פותח סוגריים מרובעים עברים ט.24 סוגר סוגריים מרובעות. פותח סוגריים מרובעים קורינתיים באיב.2 סוגר סוגריים מרובעות. מעל הכוכבים. פותח סוגריים מרובעים ישעיה יד.13 סוגר סוגריים מרובעות. במרומים. פותח סוגריים מרובעים לוקס ב.14 סוגר סוגריים מרובעות. ובסמים. פותח סוגריים מרובעים תהילים כחג.1 סוגר סוגריים מרובעות. פותח סוגריים מרובעים 200 סוגר סוגריים מרובעות. כל מקום בעולם נתון במבטו ובשליטתו. רוח על חומרי. פותח סוגריים מרובעים תהילים קלט.78 סוגר סוגריים מרובעות. נוכח בכל מקום, אינו מוגבל בזמן ובמרחב, ממלא את השמיים ואת הארץ. פותח סוגריים מרובעים ירמיה כג.23-24 סוגר סוגריים מרובעות. כאשר האדם מחפש את האלוהים עליו להבין שהוא אינו מוגבל במרחב, ושכל מקום אליו נגיע נחשב לנוכחותו. אמונתו מאפשרת לחוות את נוכחותו בדרכים שונות, גם אם איננו רואים אותו ישירות. נוכחותו מחזקת את הלב, מעניקה תקווה ושומרת על סדר בעולם, ומזכירה שכל דבר ביקום נתון לשליטתו ולתוכנתו.